טסט, 1, 2, 3, חולה על מבטאים. ברק אללה ופיק לייט. משעמם אותי להיות דבר אחד. מה רע בלדעת רק עברית? כל שפה היא עולם, כל שפה היא תרבות שפות יודעות עלינו הכל. כמעט לכל דבר קיימת מילה, או לפחות הסבר בכמה מילים. אבל מה אנחנו יודעים על שפות? כן, על אחת מהתופעות הכי אנושיות והכי מרשימות בטבע. במיוחד אם אנחנו חיים במדינה שיש בה כל כך הרבה אנשים ותרבויות מכל העולם. בעמק הלקסיקון מצאנו דרך מגניבה לספר על שפות. כאן נכיר אותן דרך אנשים מיוחדים. היום אנחנו נפגשים עם נטע אלקיים, כדי לדבר איתה על השפה המרוקאית. عالي صوت نقص لي شوية ما تنسمع والو سافي سمارش واخا איזה שפה את אוהבת יותר? אנגלית או צרפתית? צרפתית. יידיש או לדינו? וואי, זו התלבטות קשה. נראה לי שיידיש. מילים או שפת גוף? מילים. אני בן אדם של מילים. קרואסון או ספינג'? וואי, זה ממש שאלות קשות. אולי אפשר באמת להמציא משהו באמצע. וואי, אני נורא אוהבת גם קרואסון וגם ספינג'. אני לא יכולה לבחור, זה קשה לי. עם מבטא או בלי מבטא? עם מבטא לגמרי. מותר לקלל או אסור לקלל? מותר, אבל כאילו, לא יודעת. לעשות את זה בחן ולא באמת להתכוון. מרוקאית בשבילך זה נעלי בית או נעלי עקב? גם וגם. דיבור דוגרי או מסר סמוי מקופל בחינניות? אני רוצה להגיד דוגרי, אבל אני בן אדם של מסר סמוי. לאיזה דור של דוברי מרוקאית בארץ את מתחברת יותר? דור ראשון, שני או שלישי? ראשון. אלפי שפות בעולם או שפה אחת? וואו, איזה קשה. אי אפשר להגיד גם וגם על זה. את יכולה, אבל... תראה, אני כן בן אדם ששואף שתהיה אחדות ואולי שפה אחת, ומאמינה בביטקוין ובכל מיני דברים כאלה, כאילו עתידניים. אבל זה כיף שיש גם את הדבר השני, כאילו, את השוני. כאילו, שוני ולא זהות. כאילו, זה כמו שאני פמיניסטית, אבל אני לא רוצה להיות דומה לגבר. אני רוצה להיות שווה לגבר. תראי, אבל שפה אחת זה אולי אומר גם תרבות אחת. וואי, קשה לי לחשוב על תרבות אחת. אלא אם כן היא תרבות שמכילה המון בתוכה, מקפלת בתוכה המון השפעות. אני חושבת שזה גם, תרבות אי אפשר להשוות לדברים אחרים. כי תרבות יש בה את כל מה שלא כתוב. אנחנו לא שולטים בה באמת. היא משהו שיבוא מתוך העם, מתוך התפתחות. דברים אתה יודעת, יש כוחות חזקים שמנסים לשלוט. או נגיד האקדמיה, ודברים חומקים. כאילו, זה הכל תלוי בדורות שנגדל ולאן הם ייקחו את החיים שלהם. כאילו שאני יושבת במרפסת של הבית של סבתא שלי, והמכולת הייתה ממש מימינה. אז כאילו כל המבוגרות היו עוברות בדרך למכולת, זה כאילו איך שהן נכנסות לפריים, זה כזה, ברק אללה ופיק לייטיקס, כל הברכות, פייד אאוט, יוצאות למכולת, חוזרות אותו דבר, לחנינה יאללה בשלמה, תעישי, זה כאילו ככה, זה היה ממש כזה, זה פייד אין, פייד אאוט של ברכות, כאילו, ברחוב של סבתא. יש לזה הסבר? למה תרבותית זה התפתח? תראי, האנשים האלה, כאילו, במיוחד יהודי הכפרים, וכאילו, סבתא שלי וזה, הם אנשי אמונה. הם אנשים שכאילו מאוד מאוד כזה, האלוהים נוכח בכל דבר. אז כאילו כדי להגיד דברים בסיסיים כמו תודה, אז את אומרת, אלוהים יברך אותך, אלוהים יאריך את ימייך, אלוהים ייתן לך איזה. אז כאילו, וזה גם מושפע מהתרבות הערבית, תרבות מאוד מאוד אמונית. זה היה נורא מצחיק, לפני כמה זמן היה לי שיחה עם חבר, שהוא מגדיר את עצמו לגמרי, הוא מרוקאי, אתאיסט.
הוא אומר, תקשיבי, אני לא מצליח, כאילו, אני כל דבר, אני רוצה להגיד מילים שלא לא כוללות לה בפנים, ואני לא מצליח, כאילו, אני רוצה להגיד להם להתראות, בלי לא להזכיר את אלוהים, אני לא מאמין באלוהים. הוא אומר, זה לא הולך, לא מצליח. אז ניסינו לחשוב על כל מיני מילים שלא כוללות את לה בתוכם, וזה מאוד, מאוד קשה. זה היה מאוד קשה למצוא. אז רוב הדברים הם כאילו, כל דבר שאת רוצה להגיד תודה, זה לייק תרחירק, אלוהים יגדיל את הטוב שלך, ליעתיק סחה, אלוהים ייתן לך בריאות, אין סופי, ברק אללה פיק, לייסהל, הכל. דבר שמתחילים להשתמש, ללמוד שפה חדשה, אז בהתחלה אנחנו מרגישים קצת שזה לא באמת אנחנו מדברים, אלא יש סוג של דמות כזאת. נכון. ובשלב מסוים זה כבר לא דמות, זה נטמע. בדיוק, זה כבר את מדברת בשפה הזאת. היו לך את השלבים האלה? לגמרי, כן. פעם ראשונה ששרתי במרוקאית, לגמרי נכנסתי לדמות. זאת הייתה דמות של אישה, שקראו לה לילה פתח, לין מונטי, אליאן צרפתי. שלושת השמות האלה זה היה אותה זמרת. והיא הייתה בעצם הראשונה שנתנה לי השראה להיכנס לתוך הדמות שלה. גם עפתי על זה שהיא לא התנצלה על אף חלק בזהות שלה וניהלה קריירות שונות. גם הייתה מומחית בסגנון של אדית פיאף וגם שרה מוזיקה אלג'יראית אנדלוסית ועבדה עם הפסנתרן מוריס אלמדיונה שאחר כך זכיתי להופיע איתו. וגם נולדה כיהודייה והכניסה בשירים שלה ובמוזיקה שלה המון אלמנטים מהזהות היהודית. אני, כשגיליתי את הדמות שלה ודמויות דומות לה שעבדו בעולם בשנות ה-50-60, ממש רגע לפני כל ההתפוצצות של ההגירה, זה פשוט העיף לי את הראש. כאילו, אמרתי לעצמי, וואי, אנחנו ממש בגטו, כאילו, מה זה הדבר הזה? איזה משוחררים הם היו הדור הקודם. זאת אומרת, אפילו אנשים שעוד לא חוו את הדבר הזה של לאומיות ישראלית וזה, היה בהם משהו שהוא יותר נכון, שהוא מרגיש לי יותר נכון ויותר מדויק לאיך זה להיות יהודים בעולם, כאילו. תמיד היינו כזה עם נודד וסופג תרבויות ולא מפחד מהאחר, ובמיוחד במרוקו, כאילו, הקרבה של היהודים והמוסלמים הייתה, לא חושבת שיש מקום אחר, גלות אחרת בעולם שהייתה כזאת קרבה והייתה כזאת התאמות. אז זה ממש העיף אותי, כי הרגשתי שאני חיה בחברה שהולכת למקום אחר לגמרי. ואז רציתי להיכנס לדמות שלה. ובהתחלה זה היה ממש פרפורמנס. כאילו למדתי, כתבתי, הוצאתי את המילים בתעתיק, לא אגיד לך ש100% מזה הבנתי. היה לי ממש, אני רק הייתי בתחילת לימודי ערבית שלי, התחלתי ללמוד ערבית בגיל 30, קריאה, כתיבה והכל, והשיר בהתחלה כזה היה ממש, את יודעת, הבנתי את המילים המרכזיות, פה ושם משפטים, והקדשתי אותו לאמא שלי, שיר על אמא, וזהו, ומשם הכל התחיל. בעצם העליתי אותו לרשת, קיבלתי המון תגובות, ממקומות שגם לא ציפיתי. וככה הכל התחיל, כאילו, מפרפורמנס כזה, ואז הבנתי שיש פה כוח. שיש פה גם איזו מיידיות, שכאומנית פלסטית, שעסקתי לפני באומנות פלסטית, לא היה לי את הדבר הזה. כאילו במוזיקה יש משהו מאוד מיידי, מאוד נוגע, מאוד חוצה גבולות. זה לתוך הווריד. ממש, וזה היה כזה בול פגיעה. ואז אמרתי, טוב, אני לא מתחפשת יותר לזמרות, אני עכשיו מחפשת את הקול שלי, כן. בתוך הדבר הזה, ומנסה למצוא איך אני משתלבת בתוך השפה הזו, כי בהתחלה היא באמת הייתה, היא ממש לא נעלי בית, אלא רק נעלי עקב, אלא רק משהו מפחיד כזה גרנדיוזי עם דיסטנס, ואיך אני עושה את זה בצורה שכאילו, בלי טעויות, ובמבטא הנכון, ושכולם יבינו, ולאט לאט הדבר הזה עם הזמן ועם השנים נטמע. אז היום זו את. היום זה לגמרי אני. עכשיו תגידי, איך נטע ששרה במרוקאית שונה מנטע ששרה בעברית? היא לא שונה. מי שמכיר אותי יודע שזה לממשוז, זה אותה נטע. אבל החברה עדיין קשה לה לקבל את הדבר הזה. כאילו, אני תופסת אנשים לא מוכנים שאני פותחת את הפה פתאום בערבית. כאילו, התחושה היא שכאילו, איך זה יכול להיות? מה התגובות? מה הקשר? למה? המון תגובות, מגוון, אני יכולה לתת לך מגוון תגובות, זה כאילו, למה את צריכה את זה? למה את מצמצמת את הקהל שלך?
למה את לא עושה, למה את לא מתרגמת לנו, למה את לא עושה שירים בעברית? מה את מתביישת להיות ישראלית, מה את מתביישת להיות... כל כך הרבה דברים, ביקורות, שאם הייתי מקשיבה להם, אולי מזמן כבר הייתי... אבל יש בטח גם וואו, יש גם את ההתלהבות הזו. ההורים שלי מאוד גאים בי, מופתעים כל פעם לראות איך אני יודעת פתאום כבר יותר דברים, יותר מילים מהם, מסתדרת במרוקו יותר טוב מהם. וגם הרבה אנשים, כאילו, אתה יודע, זה משהו טוב, חיובי, כאילו להתלהב מזה, אבל גם יש איזשהו טיפה הרגשה של גם כובד על הכתפיים, שכאילו ברגע שאני כאילו לקחתי את זה על עצמי, אז פתאום זה גם נהיה משקל, פתאום כאילו, אז תייצגי אותנו בכבוד, אז כאילו, אני לא רוצה לייצג אף אחד, אני אומנית, אני נטע, אני לא יודעת להיות משהו אחר. אז זה גבול עדין מאוד, כאילו, כי באמת, יש פה פצע לא מתוקן, ואנשים ששומעים אותי אומרים, וואו, אולי יש מרפא, אולי יש תיקון, אולי זה, ולדור שלנו, והילדים שלנו, ואיזה יופי, ועכשיו, בזכות השירים שלך, גם הבת שלי פתאום רוצה לדעת. אז זה מאוד משמח אותי, לתת השראה, אבל אני לא מתחייבת, כאילו, לא יודעת, שהכל יהיה על הכתפיים שלי, אני לגמרי רוצה להיות זאת אומרת, להגיד את מה שיש לי להגיד. זה היה איחולים לא לבביים, אני קוראת לזה. יתיח עליק שימריו, ייפול עלייך איזה ארון. ידוז עליק טונובל, יעבור עלייך אוטו. כל מיני איחולים ממש של כאילו, של צרות. היה גם נחרק דין דיבוק, שזה מעניין, זאת כלל מעניינת, כי כאילו תישרף הדת של אבא שלך. וואו, מורכב. זה מורכב, ויכול להיות שזה גם קשור לחיכוך המוסלמי-יהודי. או פשוט להגיד למישהו שהוא חסר תרבות, אין לך דת. אתה מבינה? כאילו הוא לא, מה ענדוש דין, מה חייף שלה. הוא לא מפחד מאלוהים, אין לו תרבות, אין לו דת. כי דת הייתה נחשבת גם תרבות. לראשונה הכרתי את אלוהי בערבית, או ליתר דיוק במרוקאית. כי אצלנו אמרו בזהדללה, שזה בעזרת השם, וחמדוללה, שזה באלוהית עברית, הודו להשם כי טוב. ואמרנו, הוא חפלה, הוא ירא שמיים. ותודה אמרנו, לייכליק, או לייטוול עמרק, שזה אצל האל העברי, אלוהים יעניק לך אריכות ימים. וכשכעסו אמרו, לחכם פיק, משהו כמו ידינך האל. בסוף האלוהים המרוקאי שלי עזב את ארצו, הולדתו, ביתו, ועלה למדינת ישראל באונייה של הסוכנות היהודית. אחרי ה-DDT והמעברות וכל הבכיינות המרוקאית והצעקות והפלטרים וכל זה, הוא התרצה וקיבל כיפה סרוגה, דגל ורובה. או חליפה שחורה וכובע בוקרים ליטאי. עם הזמן הוא שיבש את שמו ואימץ מבטא ראוי כדי להיקלט, כדי להשתלב וכל זה. ועכשיו, אם תאמר לו חמדוללה במקום תודה לאל, הוא יעשה לך פרצוף של אני מכיר אותך מאנשהו. שזה במרוקאית שירת כבוד, שזה בעברית לך חפש את האלים שלך, בערך. אתן דוגמה, נגיד, כשאני רואה ילדים קטנים, זה אוטומטית, בלי שליטה בכלל, אני מתחילה לדבר איתם רוסית. ובטח אם אימא שלהם לא שם, אז זה בכלל, אחד על אחד זה רק רוסית איתם. אז יש לך איזה מין סיטואציה שאת אומרת, זה רק למרוקאית מתאים. אז קודם כל אני מקנאה בך, ואני מקנאה בכל הרוסים ששמרו על השפה כשהגיעו לארץ. והאמת היא שהאהבה שלי למרוקאית התחילה בעקבות העלייה הרוסית. די, איך זה קשור? כי כשהגיעה מרינה, המורה שלי למוזיקה בשנות ה-90 לנתיבות, אז אני הייתי הפייבורית שלה, היא ממש אימצה אותי, ושפה הזרה הראשונה ששרתי בה הייתה רוסית. הייתי הולכת לחתונות איתה, ושרה, והמבוגרות היו בוכות,
כאילו מין גימיק כזה, אטרקציה. לא הייתי מבינה את המילים, אבל לומדת בעל פה. זו תובנה שהשפיעה עליי עוד כנראה אז, בתור ילדה, להבין מהי העוצמה של שפת אם. איך אני גורמת לאנשים האלה לבכות, להיזכר במולדת שלהם. והיא הייתה כל כך חזקה שאפילו אני הייתי מדמיינת את הדשא הקצוץ והפרות והריחות האלה של אמא רוסיה, שאני בכלל לא נולדתי בה ולא גדלתי בה. מהסיפורים של מרינה. אז ככה, כאילו, הניואנסים שבהם אני מרגישה שמרוקאית זה השפה שצריך לדבר בה, קודם כל, הרבה פעמים זה עם אינטראקציה עם מרוקאים במרוקו. גם כשיש ראיונות שאני יכולה להתראיין באנגלית, או כנסים שאני מוזמנת שאני יכולה להגיד באנגלית, ומן הסתם זה יישמע יותר מורכב ויותר עמוק, עדיין אני מעדיפה לדבר במרוקאית. דווקא בסיטואציות שהן לא בהכרח של בית, של גידול ילדים, דווקא בסיטואציות שהן מאוד רשמיות. כאילו, אני אוהבת את זה שהשפה היא נחשבת כאילו נמוכה, ודווקא משתמשים בה בסיטואציות שהן מאוד רשמיות וגבוהות וממסדיות, בום, זה מפוצץ ישר את הבועה של כל ה-pretending. מענה זה כאילו המשפטים שיש להם מוסר השכל. מענה זה מוסר השכל ופירוש, משמעות. אז יש כל מיני דברים ממש הזויים במרוקאית. למשל, משע ענד לעקרבה ומשח לחנונתה. הלך לעקרב לנגב לו את הנזלת. זאת אומרת, מה אתה מתקרב לבן אדם שאתה יודע שהוא עוקץ? כאילו, ובא ועוד אומר לו, אני אעזור לך, אני זה, כאילו. אשחסק לעריין, חצי ממולי. מה חסר לך הערום? באו לערום, שאלו אותו מה חסר לך, הוא אמר, טבעת זהב. טבעת חותם, כאילו, עוד טבעת מפוארת של מלך, חתם. וזה גם משל מוסר השכל, לאנשים שאת אומרת שהצרכים הבסיסיים הם לא ממלאים, אבל יותר חשוב להם הנראות או... כן. show off כזה. show off כאלה. איזו סטיגמה שמכיסה אותך במיוחד? אני לא, את יודעת, אני לא שבויה בסטיגמות, אז אני לא יודעת על מה לכעוס בדיוק. אבל אני יכולה להגיד שכילדה ישראלית לא חשבתי שזו שפה רצינית. אבל אני חושבת שפשוט בארץ גידלו אותנו לחשוב שהשפה הזו היא שפת בדיחות, אולי שפה מגוחכת, אולי שפה... אפילו בלי כוונה גם ההורים שלנו, זאת אומרת, כשהייתי בתור ילדה אומרת מילה, אז היו צוחקים. ולכן כשהגעתי למרוקו לא ממש... זה לא תפס אותי מוכנה, אני הגעתי למצב שאני מגיעה ואני רואה תחנת רכבת, ואני קונה כרטיס במרוקאית, ואני בהלם איך אף אחד לא צוחק, כאילו, עתיני ביה, כאילו, את לא מבינה איך זו באמת שפה שמשתמשים בה, והיא, כאילו, היא... שפה אמיתית. אמיתית, לגמרי, אבל זה שוב, זה סטיגמות שפשוט גדלנו עליהן, ואני חושבת שהרבה חבר'ה הרגישו ככה, לא משנה מה הייתה שפת אימם, שכאילו, מה שהם מדברים בבית זה פדיחות. כאילו, בואו תשתמשו בעברית, תגידו אותה כמה שיותר בצורה, אני יודעת, קיבוצניקית, וככה יוטב לכם. كلنا عايشين معادلة ما ليها حل ولا حساب كلهم في الحب بدانا ما بقى عايش غير العذاب أوك عباد الله העושר מבחינת צלילים, מקצבים, השפעות סגנוניות, התחות של סגנונות כאילו מספרד וצרפת ומזרח תיכון והמוזיקה של הנובות הקלאסית, לעומת מוזיקה לגמרי אפריקאית שיש בדרום. ואני מרגישה שאני חיה בכל הדברים האלה, כאילו שהם כולם חיים בתוכי. זה מכיל. זה מכיל הכל, וגם הפתיחות לכל דבר מודרני ועכשווי, כאילו, בתרבות המרוקאית אין בהלה מהשינויים החיצוניים. ורואים את זה גם אצל האנשים, רואים את זה גם באיך שהקולוניאליזם שם עדיין חי בצורה נינוחה, ולא כאילו מייצר איזה אנטיגוניזם, כאילו עדיין אנשים שמדברים צרפתית, ובסדר עם זה, שומעים צרפתית, בצפון עדיין יש השפעות ספרדיות, הכל בסדר, כאילו, מרגישה שיש שם איזושהי היסטוריה פחות מדממת, עם המפגשים עם התרבויות האחרות. זה לא מאיים.
זה פחות מאיים, גם עכשיו רואים את זה עם העבריות ועם התרבות העברית שם. איך היא כאילו, פתאום כולם עכשיו בעקבות ההסכם רוצים גם... זה היה גם לפני הצמאון הזה, כאילו להכיר את היהודים שלהם, את מה שהולך פה בארץ, יש המון קבוצות בפייסבוק, יש המון חיבורים וצמא, ואני מרגישה שזה אולי טיפה שונה ממקומות אחרים, כאילו לא הרגשתי את ההתלהבות הזו, למשל כשהייתי בפולין והופעתי בקרקוב. כן היו המון אנשים שהגיעו אליי ואמרו, דיברו על זה שהם זוכרים את היהודים, את המאכלים היהודים, שהם מרגישים שהזהות היהודית היא חלק מהפולניות שלהם, אבל לא הרגשתי את זה באותה עוצמה כמו שהרגשתי את זה במרוקו. Memories of absence, בדיוק. כלומר, הוא הלך לאנשים בדרום, שם הוא נולד וגדל, ושאל אותם בעצם מה הם זוכרים, מהיהודים. כל מיני. אז הזקנים זכרו ככה וככה, ילדים לא ידעו מה זה, שאלו מה זה יהודי. והצעירים היו סקרנים, שמענו משהו, אבל לא. והזקנים אמרו בטח, הם היו ממש אחים שלנו, עד שהם קמו יום אחד ונעלמו. לא כולם ידעו גם לאן, ממש בדרום למטה. הם חסר להם, כי אנשים לא מבינים את זה. זה כמו משהו שהתרגלת לבשל ולקחו לך את התבלין. תבלין אחד, שזה ממש אחר לגמרי בלי התבלין הזה. וככה הם מתארים את זה. إلى أن نكون مريضة وشكون يما يداويني إلى أن نكون مريضة وشكون يما يداويني. נכון, יש כאילו את כל האותיות הערביות, הם פחות מקפידים נגיד על האותיות החצאיות, כמו שפה מקפידים הזל והדל, פחות, כאילו הם יותר כזה פרי סטייל. מה שכן, הצליל של המרוקאית, המוזיקה שלה היא מושפעת מהשפה המזיגית, שזו השפה המקורית של מרוקו, מלפני הכיבוש הערבי, שזה שפה לגמרי אפריקאית, שאת השפה הזו סבתא שלי דיברה. זאת הייתה השפה הראשונה שלה. אוקיי, ואז הוסיפו על זה ערבית. ואז נכנסו מילים בערבית, ואז נכנסו גם מילים בצרפתית, וקצת מילים בספרדית. ממש בליל כזה. בליל כזה, מדליק, שהיהודים, כאילו ברגע שהם גם, זאת אומרת, שהם דיברו, הם גם הכניסו מילים בעברית. ואז כשהם מגיעים לארץ, אז גם ביניהם זאת הפכה להיות השפה התקשורתית, כאילו המוגרבית. כי בעצם הרבה מהיהודים הגיעו ממקומות שונים ולא יכלו לתקשר אחד עם השני. יהודי פסי, או לא יודעת, יהודייה שנולדה בקזבלנקה, לא יכלה לתקשר עם מישהי שנולד לא יודעת, דמנת, או בכפרים היותר גולמימה, או מקומות כאלה שדיברו רק תשליחית. או למשל היו כאלה שכמעט לא ידעו ערבית. בסווירה למשל, שזה עיר כזה מאוד יחסית אינטלקטואלית וזה. רוב החבר'ה שם, רוב היהודים לא ידעו לדבר ערבית, הם דיברו אנגלית, צרפתית, הם היו סוחרים, הביאו, אני מכירה משם מישהו בשם סידני קורקוס, כאילו, הוא לגמרי המקורות שלו מאנגליה, זאת אומרת, זה לא היה, כאילו, המוגרבית המרוקאית שאנחנו מכירים היום, הפכה להיות גם שפת כור היתוך כזאת, של פנים ישראלית, כאילו. הייתי שמחה שיותר אנשים סביבי יוכלו לרחל איתי, כאילו, או לדעת, להגיד לפעמים דברים שהם לא צריכים עכשיו להישמע בפוליטיקלי קורקט. אבל אין מספיק אנשים סביבי, עמית מבין, עמית בן זוגי. אז איתו אני יכולה חופשי להגיד. אז זה במקום אנגלית, כמו שאת יודעת, הורים עושים כזה. כן, כן. זה במקום אנגלית, כי הילד שלי כבר קולט אנגלית מהחברים שלו בגן. הסביבה מאוד משפיעה. למרות שהיום בבוקר ממש הוא עשה כל מיני כזה עברות באיזה שיר, ואמרתי לו, באיזה שפה אתה שר? אז הוא אמר לי, בערבית. אמרתי לו, באמת? מה ערבית בזה? זאת אומרת, הוא כן מרגיש, אני שמחה שאצלו, בשבילו זה כאילו אנגלית וערבית זה אותו דבר. אין לו היררכיה. הוא פשוט מרגיש שזה שפות זרות שמדברים סביבו. הוא ידע מרוקאית? הוא ידע מרוקאית אך ורק אם אנחנו נגור שם קצת, וזאת הייתה התוכנית לפני הקורונה, אבל תראה, אנחנו הרבה על הציר, אבל
זה נורא נורא קשה להישאר שם תקופה, כאילו, במיוחד איתו, שהתחילה לו כבר מסגרת, אבל המחשבה הייתה באמת ללכת לאיזה שנה, או לצרפת או למרוקו, זאת אומרת, חשובות לי השפות האלה, שיהיה לו את זה לעתיד שלו. אבל בעיקר חשובה לי שתהיה לו בחירה, שהוא לא יהיה כמוני, יגדל כזה ויגיד, מה יותר חשוב מעברית? כאילו, רק עברית חשוב. אני רוצה שהוא יבין שכל שפה היא עולם, כל שפה היא תרבות, ושיהיה לו את זכות הבחירה, ואף אחד לא יגיד לו, השפה הזו יותר נחותה מהשפה השנייה, או יותר חשוב אנגלית מאשר מרוקאית, או יותר חשוב אנגלית מאשר צרפתית. לא, זה שפות שהן מאוד מאוד חשובות, ובמיוחד קשורות לזהות שלו. ומסכן, הלבשתי עליו שם שהוא לא יכול לברוח מהזהות שלו. קוראים לו איליר, שזה העיר שבה נולד סבא רבא שלי, והיא המקור, כאילו, היא בעצם, יש שם את הקבר הכי עתיק במרוקו, שהוא קבר יהודי. אלה שאין להם אפשרות לנסוע לגור במרוקו. קודם כל, בהופעות. יש הרבה הופעות מוזיקה, יש את האנדלוסיות, ויש את המופעים של הרבה מוזיקאים צעירים כבר התחילו, ויש בתי ספר שהתחילו ללמד את המוזיקה. המורה שהיה מלמד אותי, אלעד לוי, שלימד אותי את מקמת הצפון אפריקאים, פתח בית ספר פה בירושלים, הוא מלמד. יש עוד חבר שניגן איתי במחווה לזוהר אלפסיה, פתח בית ספר פה לצעירים, לילדים, שנקרא דוניה. אז בעצם קורים דברים, יש איפה ללמוד, איפה לרכוש. מבחינת שפה, תשמעי, זה ללמוד ערבית קודם כל, כי מרבית המוגרבית עשויה מערבית, ולקוות שהמבטא שלך יהיה נכון, כאילו בעקבות חיכוכים עם מבוגרים. זה לשבת עם סבתות, עם דודות. כרגע זה האופציות. אין כאילו אקדמיה שמלמדת מרוקאית, לצערי. היו ניסיונות, היו כל מיני קורסים שהעביר דוקטור משה כהן בספרייה הלאומית, בכל מיני מקומות, אבל זאת אומרת, אם את לא מחפשת את זה, מתכווננת על זה, את לא... זה צריך להיות עלייך. אז עכשיו מלא אנשים שאלו בשלב הזה, למה צריך את זה? מה זה נותן לי? מה רע בלדעת רק עברית? אנחנו חיים בארץ, למה צריך עכשיו פה לי? מה זה הסקרנות הזאת? מה היא נותנת לי? מה היית אומרת לי? תשמעי, זה מאוד עמוק. אני כיוצרת לא... זאת אומרת, לא בוחלת בשום אמצעי להוסיף עוד ספרים למדף שלי, להוסיף עוד צבעים לפלטה שלי. כאילו, משעמם אותי להיות דבר אחד. אני רוצה... תמיד מחפשת את הדברים המגניבים, שיתנו לי השראה, שיתנו חשק לחיות. כאילו, אני מאמינה שבסופו של דבר, בן אדם שחי רק עם אנשים שדומים לו, ולא מתחכך בכלל, הוא לא בן אדם תרבותי. הוא יוצא בסוף בן אדם מאוד מאוד בסיסי. כאילו, ובעיניי תרבות היא חשובה לפיתוח האנושות, לפיתוח הנפש. הכל, כאילו, החברה שלנו תישאר מאוד מסכנה וענייה. רוחנית אם היא פשוט תחליט לגדוע את כל התרבויות שבאנו מהם. إلا كثر عليك الهم ديره في شبكة. שיתיח, שיבקע. שזה משפט ממש יפה. זה כאילו, אם גברו עליך, להם זה הדאגות והצרות, שים אותם בשבקה, ברשת. חלק ייפול, חלק יישאר. כאילו, אל תחשוב, גם אני לא יכול זה, גם אני לא יכול, גם אני לא מוצאת זוגיות, גם אני לא יכולה להציע ילדים, גם אני כבר מתחילה להיות בג'ל, גם אמא שלי נפטרה, גם זה, חס ושלום, כן? לא לחשוב על כל הצרות בזה, אלא צרה. תחשוב עכשיו, יש לך צרה, תפתור אותה. שים הכל ברשת, תמיד, כאילו, משהו יישאר, הדברים הגדולים יישארו, הקטנים לפחות לא תחשוב עליהם. כאילו, I'm following something, אני כאילו... כמו איזה צבעה לא כתובה, מבחינה אישית, כן? צבעה לא כתובה של סבתא, הקול שלה, הרי בתוך החברה הישראלית הוא היה קול נעלם, לא שמעו אותו. ובאיזשהו מקום אני מרגישה שהנראות הזאת שלי עכשיו נותנת בעצם איזשהו קול לאותם נשים, או כאילו יוצרות אולי, או אפילו רק נשים שבאו ממרוקו שלא נשמע קולן. ומעבר לכל הדבר הזה, שהוא איזה מין אולי דרייב שלפעמים גם מכביד עליי,
יש את העניין הזה של להרחיב אופקים, זאת אומרת, כל הזמן הסתכלתי על אנשים שיש להם, נגיד, לא יודעת, אנגלית ומשפחה באמריקה, או רוסים שיש להם משפחה ברוסיה, ויכולים ללכת פתאום ללמוד באוניברסיטה במוסקבה ולחזור אחר כך לארץ, או פלסטינים שיש להם ערבית, והם גם לומדים בכל מיני אוניברסיטאות בחו"ל, חוזרים. לכולם היה אופק, וכאילו אני מהפריפריה כזה, כל הזמן הרגשתי שאנחנו, האופק שלנו זה גם מקסימום תל אביב, כאילו, וזה שחיבו לנו את העבר הזה, כאילו גרם לנו להרגיש שאנחנו אולי קצת חנוקים, כאילו אולי אין לנו, אנחנו אולי לא באמת יש לנו אופק. אין לנו איזה מקום לשאוף אליו שהוא תרבותי וזה. שאל אותי פעם בראיון קובי מידן, בין הראיונות הראשונים, אז אני לא מבין, כולם נוסעים לברלין, נוסעים לזה, עושים תארים, מה הקשר מרוקו? כאילו, מה יוצא לך מזה? לא יוצא איזה תואר או אוניברסיטה או משהו כזה, אז... את יודעת, אז אני כאילו, כל פעם מגלה דרך השאלות גם את התפיסות השגויות, ואת התפיסות שגידלו אותי עליהן. שאני אומרת, מה זאת אומרת? כאילו, הידע הוא נחלת הכלל. הידע הוא, זאת אומרת, אני לא צריכה ללכת למרוקו בשביל שיהיה לי תואר באיזו אוניברסיטה נחשבת. כי במרוקו כשהולכים ומטיילים, קודם כל אני מקבלת את התרבות הזו מבן אדם שיושב בפינת הרחוב. הוא יודע לעשות מוזאיקה ברמה של שאף אחד לא יגיע אליה בבצלאל, ויודע לשיר ולנגן. זאת אומרת, שם איפשהו הידע הוא עדיין נחלת העם ולא ממוסד ומאורגן. וכמובן שיש שם אוניברסיטאות, האוניברסיטה הראשונה בעולם הוקמה בפז. זה כאילו, זה חוסר ידע, כאילו, שכל הזמן אמרו, מה זה מרוקו פה? כאילו, כל הזמן זלזלו ולא חשבו שהדבר הזה הוא רלוונטי לחיים שלנו. אז זהו, זה... מה בדיוק, מה אנחנו לא יודעים עליה? אז כמו שאמרתי עכשיו, האוניברסיטה הראשונה בעולם הוקמה בפז. אנחנו לא יודעים עליה שמרוקו יש לה היסטוריה יהודית מאוד מאוד עמוקה וארוכה, ושיש יהודים אמזיגים שדיברו שלחה ולא דיברו בכלל ערבית. והיה להם תרבות שלמה אחרת, שונה ממה שאנחנו מכירים כתרבות מרוקאית היום, שהיום אני מתעסקת בזה במופע החדש שלי, ארנס, שמבוסס על הקלטות של כל מיני נשים מהרי האטלס. אנחנו לא יודעים על מרוקו שגם שם יש מתחים פנימיים. אמנם לא, אני יודעת, מזרחים, אשכנזים, רוסים, אתיופים, ערבים. זה מתחים אחרים, יש שבטים, יש כל מיני, יש קודם כל את האמזיגים מול הפן הערבים, ויש לאומניים לעומת זה. זאת אומרת, את אותם דברים יש את הכל, יש את הפרו-ספרדים, פרו-צרפתים, אנטי-צרפתים, פרו-אמזיגים, הריפים, השלוחים, אפריקאים, הגנאווים, הכל, כאילו, זה מאוד מאוד, זה מאוד מגוון, זה מלא בדברים שאנחנו, זאת אומרת, אי אפשר לשים גם את מרוקו תחת טייטל אחד, כמו שעשו כשבאו המהגרים ממרוקו. הרי אם היו משכילים לפזר אותם בצורה נכונה, יכול להיות שגם תרבויות שלמות היו נשמרות. צורך העניין, שסבתא שלי באה לארץ, שמו אותה במעברת עזתה בנתיבות, ואת אחותה בחצור. הם יכלו רק לדבר בטלפון פעם בשבוע. לא כל שכן לא לשיר את השירים שהם היו שרות יחד, לא לעשות את הכוריאוגרפיה שהייתה להם יחד עם שאר אנשים בעיר הזו, בכפר הזה שהם גרו. ואת יודעת, ותרבות שלמה כאילו בעצם התפוגגה בגלל שחשבו שמרוקו זה דבר אחד. יש דרך לתקן את זה, או שזה too late? שאלה טובה, הפעם האחרונה שראיתי כתבה בטלוויזיה שדיברו על השפה המרוקאית, קראו לה שפה מתה. כאילו, השפה שעומדת למות, ואני חושבת שזה, כאילו, להגיד את הדבר הזה זה קצת התנשאות. כי כאילו, יש הרבה יותר דוברי מרוקאית בעולם מדוברי עברית, במיליונים. ושוב, זה לגדול כישראלי, זה לחשוב שהגלות שלך היא משהו ממש פסה. ומי שמשכיל להבין שזה לא נכון, ולהבין שהוא רק יצא עשיר מלהסתכל על הדבר הזה אחורה ולקחת אותו קדימה, אז הוא פשוט יהיה בן אדם יותר תרבותי, יותר מחוכך, יותר מתפתח. כי הסטנדאפיסטים והזה, אז כולם כזה
דיברו וכאילו הפכו את המרוקאית לשפת גוף שהיא כאילו, כאילו שזה הדבר שלה, אבל זה לא נכון. כאילו הכרתי גם מרוקאים אחרים לגמרי. כמו סבתא שלי הייתה ממש לא סבתא סטריאוטיפית. קודם כל היא לא הייתה מלאה בשום צורה. הייתה מאוד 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 רזה, מאוד סגפנית. טוב, זה קשור גם לחיים שהיא עברה פה, אבל אני לא חושבת שאפשר להכליל ולהגיד, יש תנועות גוף מרוקאיות, לא יודעת, כאילו. אני עכשיו מנסה להיכנס לזה, לחשוב, אולי זה יוצא לי באופן טבעי. תראי, יש חום כזה במשפחה, אני זוכרת שכאילו מאוד, אנחנו משפחה מאוד מחבקת, מאוד נוגעת. לא נרתעים מחיבוק, מנשיקה, יש כזה קצת כמו הצרפתים, כל פעם שנפגשים זה 2 נשיקות מכל צד, ומאוד מאוד, כאילו, המגע הוא לא זר, זאת אומרת, וגם היום זה קשה לי, כשאני רואה נגיד כל מיני, לא יודעת, בני משפחה שחוזרים בתשובה, כאילו זה מאוד לא מרוקאי להגיד, אני לא לוחץ יד, או אני לא מנשק את סבתא. זה אני זוכרת, היה לי ממש ממש קלאש כזה עם תרבות של חוזרים בתשובה, או של הדת שהגיעה מאירופה, שזה לא היה נהוג. כאילו, אני זוכרת בבית, אפילו סבתא שלי, שבאמת הייתה אישה הכי צנועה והכי זה, אין דבר כזה, מגיע הדוד, לוחצים יד, נותנים נשיקה, כאילו, עם כל הצניעות שבדבר, זה יותר לא צנוע, כאילו, להגיד למישהו, אני לא נוגע בך. זה תרבות שמאוד של, זאת אומרת, מגע וחום וזה, זה נכון. אבל גם הכרתי, זאת אומרת, דברים אחרים. זה לא כל הזמן משתוללים ומדברים עם הידיים. יש גם, אתה יודעת, חלקים לגמרי אינטלקטואליים, מאוד צרפתיים. הצד של אמא שלי מקזבלנקה, הם היו מאוד יחסית. כאילו, גם הבישול נורא שונה, גם המנות יותר מנות, וגם התרבות יותר מושפעת מהתרבות הצרפתית. וזה דווקא מצחיק, כי כאילו הצד של ההרים, יהודי ההרים, השלוחים, שאבא שלי, דווקא שם היה גם קודים מאוד מאוד, זאת אומרת, לא ראיתי שם, אולי כן, אולי הם היו יותר חמים בטמפרמנט, כאילו מתעצבנים מהר, מתקררים מהר, אבל שוב, זה עוד פעם, לכל אחד יש סיפור אישי כזה, היה לי חבר קנדי שאמר אותו דבר על ההורים שלו. אז אני לא יכולה להגיד, אני לא יודעת להגיד אם המרוקאים ספציפית יש להם שפת גוף אקצנטרית או יוצאת מן הרגיל, אבל יש תנועות כאלה. يتفسر الله بلسان قليل لقلي بتبسم وخفق في ديا شحنات مشاعر אני חולה על מבטאים, לא הייתי יכולה לשמוע בחיים את ביורק למשל אם היה לה מבטא אמריקאי. לא יודעת, אני אוהבת שזמרות, זה הכוח, לדעתי זה כוח. זה משהו מיוחד. כן, זה אומר שיש שם סיפור. יש סיפור, כן, אני לא מתביישת במבטא שלי, אני מודעת לזה את יודעת, אנשים שומעים אומרים, וואו, איזה מרוקאית היא מיה פילמיה, אבל לא, כאילו, המבוגרים שומעים אותי ואומרים לי, איזה מבטא צברי נחמד וזה. וכאילו, אני בסדר עם זה, אני לא מנסה להיות, את יודעת, אני משתדלת שהשפה תהיה נכונה, שהדגשים יהיו נכונים, שהשד דה תהיה שד דה זאת אומרת, כאילו, מבחינה לשונית אני לא רוצה לטעות. אבל אם יש מבטא פה ושם, ואני לא אומרת בדיוק כמו שמרוקאים, ילידי מרוקו אומרים את אותה מילה, זה לא... כאילו ממש כאילו מוזיקלי. זו שפה היחידה בעולם לדעתי שאת יכולה לשיר בלי מנגינה והיא נשמעת עדיין מוזיקה. תקשבילה, תיולי אולה, מקסלוני, מחייוני, דיקי לקסי לי עטאוני, הלחרמי מימוצ'י, ג'ב חוברו פי קודשי. את שומעת כבר כאילו... מספיק, את לא צריכה אפילו שילוו אותך בקצב, זה נשמע כאילו את מדרבקת את השיר, דרך הפה. תקשבילה, תיולי אולה, מקטלוני, מחייוני, דיקי לקסי לי עטאוני, הלחרמי מימוצ'י, ג'ב חוברו. אז מבינה, זה כאילו ישר קופץ לך בפה. וזה משהו שבתור מוזיקאית מאוד אהבתי במרוקאית, כאילו שיש לה קצב פנימי. רבינה זה כאילו תחושה שאי אפשר להסביר כאילו במילים. זה התחושה הזו של סוג של מועקה, סוג של משהו שמסתובב ומציק, ואת מרגישה שיש משהו לא בסדר, אבל את לא יודעת לשים את האצבע על מה. זאת אומרת, יש לי רבינה. כאילו, אני מרגישה משהו קורה לא בסדר, לא טוב, מועקה כזו, מין...
לא יודעת, אני משתמשת בזה כשאני מרגישה תחושות קיומיות כאלה של מוצאי שבת כזה, לא יודעת, אני קוראת לזה רבינת מוצ"ש. זה משהו שנגיד קבוע. רבינת מוצ"ש זה תמיד, יוצאת השבת, הכל נגמר, פתאום מתחיל עוד שבוע, את מרגישה איזה משהו שמת ונולד מחדש. כן, באמת, התחושה מוכרת, אבל אין לזה... אין לזה מילה, אז מעכשיו את מוזמנת להשתמש ברבינה. יש מילה שאת אוהבת? כן, שהייה. באמת נשמע יפה. מה זה? שהייה זה תשוקה, זה תיאבון. ז'תני שהייה. כאילו יש לי עכשיו תיאבון לאכול איזה משהו טעים, או אפילו לשמוע איזה שיר מדליק. קרייבינג? קרייבינג, בדיוק. כן, שהייה. זה נשמע יותר יפה. יש את הדרך שמרוקאים מוחאים כפיים. כן, היא שונה. איך את מוחאת כפיים ככה, נכון? אני עושה את זה בכוונה. זה בווינה, תעשי. לא, אני עושה ככה. אוקיי. אבל לא, כשיש ממש שמחה כזו, זה חפלה. ככה. עכשיו, תקשיבי לקצב. אחד. שלוש, שתיים. ואז פתאום, אם נכנסים למעגל, ונגיד החתן והכלה רוקדים, אז ממש מתקרבים ככה.